טוב, שלום לכם. ברוכים הנשארים למושב השני, לזכרו של זאב סוכר. במושב הזה יש לנו שלוש הרצאות, שלפי הסדר ירצה ראשון פרופסור חיים חזן מהחוג לסוציולוגיה ואנתרופולוגיה באוניברסיטת תל אביב, ולאחר מכן דוקטור גל לוי ודוקטור יעל אנוך, שהם מהמחלקה לסוציולוגיה, מדע מדינה ותקשורת באוניברסיטה הפתוחה. אז אני מתכבד להזמין את פרופסור חיים חזן לדבר. תודה רבה. הרשו לי לקחת אתכם איתי אל כברת הדרך שהייתה לי הזכות לחלוק ולעשות עם זאב, ולהתעכב בשלושה צמתים של מפגש עם הדמות האקדמית והאנושית שהכרתי בצמתים אלה ובמהלך הדרך הזאת. כמובן שהמפגשים האלה היו בנסיבות שונות ובזמנים שונים, אבל מכולם עולה נוכחות ייחודית ומיוחדת שאת רישומה ואת עקבותיה אני נושא עד היום, ועל כך אומר כמה דברים בהמשך. התוודעתי אל זאב דרך עבודת המאסטר פורצת הדרך שלו על משחקי כאילו בקרב ילדי גן. העבודה שלימים התפרסמה כמאמר שראה אור מספר פעמים, עדות לחשיבות שלו ולמרכזיות שלו, והכותרת שלו הייתה משחק ולמידה, מה באמת רוצים ילדים ללמוד במשחק. עכשיו, בעידן היחסיות וההבניה, נדיר ומפתיע היה להתקל בדיוגנס אקדמי שטר אחרי אמת ואפילו מודה בכך ללא חשש. וכבר אז נפעמתי משלוש סגולות אינטלקטואליות אישיות שהיו תמונות במחקר והעידו על החוקר כאנתרופולוג מובהק. התכונה הראשונה, אמפתיה, היכולת להיכנס לעולמם ולאורם של אחרים. קל וחומר ילדים, קרבה חווייתית תוך ריחוק אנליטי, וזה זאב הצליח לעשות באופן מרשים. התכונה השנייה, אומץ, אומץ נדיר לצאת כנגד פרדיגמות הגמוניות השולטות בכיפה. במקרה של המחקר הזה, התרסה כנגד תיאוריות ההתפתחות הרואות במשחק, משחקי כאילו שלב בסוציאליזציה, בחברות לעולם המבוגרים. במקום זאת, מה שזאב עשה, הוא אימץ את הציווי האנתרופולוגי שאנחנו תמיד צריכים לראות את המציאות, או לפחות להשתדל לראות את המציאות, מנקודת מבטו של היליד, כפי שקורא לזה קליפורד גירץ. במקרה הזה, היליד הוא ילד, וזאב באמת הצליח להתבונן במשמעות המשחק, על פי הרלוונטיות של המשמעות הזאת, למציאות החברתית המיידית של אותם ילדים, ולא לפי השלכותיה לעתיד לבוא, כפי שרואים אותה חוקרים, על פי איזה שהם דגמים שיש בראשם לגבי כיצד צריך להיראות מהלך החיים. התכונה השלישית היא מקוריות. הצעה של הסבר פרשני המבקש לראות במשחק רכיב אינטגרלי בהוויה הילדית. זירה להבניית המציאות החברתית בזמן ובמקום העכשוויים. בעצם מה שזאב אומר לנו, שארגז החול אינו רק תחנה במהלך חיי הילד, אלא מעבדה לבחינת יחסיו, מעבדו ושאיפותיו בהווה, מעין מיקרוקוסמוס של עולמו. זה היה המפגש הראשון, ואלה היו הלקחים שהפקתי ממנו. המפגש השני זיקק את התכונות האלה לכדי שיג ושיח שהתקיים בינינו, ביני לבין זאב, על האפשרות ללימודי תואר שלישי. כמובן שזאב קורץ מהחומרים הדרושים לתואר שלישי, לא היה שום ספק בזה, השאלה הייתה על איזה נושא. והנושא שאותו הוא הציע היה ילדים אוטיסטים. לא ניהול של ילדים אוטיסטים, לא הארגון המטפל בהם, אלא עולמם התקשורתי. מה שהופך אותם לאוטיסטים. ניסיון לפרוץ את חומת אי ההבנה של מה שמעבר לשפה, לתרבות, לסמלים ולסימנים המאפשרים תקשורת, ובמקרה של אוטיזם חוסמים את התקשורת. באותם ימים היה המחקר החברתי על הקטגוריה של האוטיזם בחיתוליו, ולא היה לנו כמעט על מה לסמוך בניסיוננו
להציע מסגרת התייחסות תיאורטית למה שנדמה היה כמעבר להררי חושך של פרשנות, אתגר שאין לעמוד בו. אז לא הערכנו עד כמה הקדים זאב את זמנו. בגיליון האחרון של דדלוס, כתב העת המאוד נחשב של האקדמיה האמריקאית למדעים, מופיע מאמר פרי עתו של אחד מחשובי הפילוסופים של המדע, איאן הקינג, שכותרתו Humans, Aliens and Autism. הוא מציג שאלות שעד עתה לא הועלו אפילו משום שלא עברו את מבחן התקינות הפוליטית, כגון מהו האנושי? האם אוטיסטים הם אנושיים? האם אוטיסטים רואים בלא אוטיסטים בני שיח ובני אדם? היכן מצוי הכשל התקשורתי בין קטגוריות אנושיות וספק אנושיות? על כל אלה תהה זאב כבר אז. ובהיעדר תימוכין וסימוכין לא הסתייע המחקר הזה וגבה באיבו. אך לא רק דלות השיח התיאורטי מנעה מהפרויקט לקרום עור וגידים, אלא בעיקר התעקשותו הבלתי מתפשרת של זאב להגיע אל חקרה של התופעה, לחדור לנבחי הסוגיה ולגייס לשם כך את כל שדות הידע הקיימים בלא להניח אבן על אבן. משימה סיזיפית בלתי אפשרית בעליל כמובן. המפגש השלישי היה מתווך דרך תפקידי כיועץ ליחידה מספר 8 בקורס החברה הקיבוצית שינוי והמשכיות. יחידה שנכתבה בידי זאב ושעסקה בתרבות בקיבוץ חג ומועד. לכאורה זוהי עוד סקירה על ההוויה התרבותית של הקיבוץ. למעשה זוהי מסע חדשנית ומטלטלת, המציבה את הידע על הקיבוץ במרכזה של תפרוסת של הקשרים תיאורטיים רחבים ומורכבים, שיחים אקדמיים מרכזיים כגון דת חילונית, הבניה סמלית של גבולות, ייצור ושיתוק של תרבות, וכל זה חבוק בפרספקטיבה היסטורית, יהודית ואנושית. כללו של דבר, זאב ביקש לראות בגבולות הקיבוץ ובמרכיביו ממדים ומדדים של תרבות בכלל, ובכך חרג מהשבלונות הסוציולוגיות השגורות שנסגרו במידה רבה עד היום את חקר הקיבוץ. הרכבת של זאב שחלפה דרך שלוש התחנות הללו בהן הצטלבו דרכינו, נסעה לעבר מחוז החפת של הלא נודע, מה שמחוץ לטריטוריות המוכרות של התרבות. המקום שמעבר למוכר, התהום הפעורה בין האקדמיה לבין מושאי מחקרה המסרבים לשתף עם הפעולה ולהשתאבד לקולוניאליזם שלה. הסדק התקשורתי הזה בין שפתו של מגדל השן לבין לשונם של אלה הנחקרים על ידו הוא היעד של הפרויקט המחקרי הנוכחי בו אני עוסק, ואליו נקלעתי לא מעט בהשפעת הקשר עם זאב. לכן האירוע הזה הוא במה ראויה לומר כמה מילים על ההרפתקה האקדמית הזו, שכמו זו שחווה זאב, מביאה אותי לארץ לא זרועה של הלא ידוע, שאולי הוא אף בלתי ידיע, חומר חוץ תרבותי שאי אפשר לדבר עליו ואולי מוטב לשתוק לגביו. נקודת הגבול של האימפריאליזם האקדמי. רמז ראשון לבשורת מופרכותה של ההבנה האקדמית קיבלתי לפני שנים לא מעטות, כאשר עשיתי מחקר על האוניברסיטה לגיל השלישי בקיימברידג' אנגליה, כאשר המשתתפים באותה קבוצה, כ-500 איש, טענו שאנשים לא זקנים לא יכולים להבין את עולמה של הזקנה. יותר מזה, אחד מהם קם באחד המפגשים שלהם ואמר, רק אנשים עם עין של גיל שלישי יכולים להבין גיל שלישי. אם אתה לא מצויד בעין הזאת, לא תבין ולא משנה איזה ידע ואיזה תארים יש לך. לא כל כך לקחתי את זה ברצינות, בסך הכל הייתי צריך לכתוב משהו על הדברים שאני חקרתי, ובסופו של דבר יצא גם איזשהו ספר, אבל לא יכולתי להרשות לעצמי לקחת את זה ברצינות. אבל לימים, לפני שנים מעטות, כשכיהנתי כראש מכון הרצל באוניברסיטת תל אביב, מכון שעוסק בחקר הזקנה, ערכנו מחקר על הזקנים המופלגים בישראל, וניסינו לדובב אותם. עשינו מדגם, היה לנו מדגם של 164 איש, ראיינו אותם, כמו שקוראים לזה רעיונות עומק, לא יודע מה זה, אבל יש דבר כזה כנראה, וניסינו לשאול אותם שאלה אחת, ספרו לנו את סיפור חייכם. דבר פעוט, נכון? חסר ערך, מה יותר קל מאשר זה? מסתבר שאין סיפור.
הדגם הנרטיבי שכולנו מבססים עליו חלק גדול משיטות מחקר, שיטות המחקר האיכותניות שלנו, הדגם הזה לא עבד, הוכיח את עצמו כמופרך אמפירית, נוצר כשל דיאלוגי, אוטיזם תרבותי, לא ביטוי שלי, ביטוי של פסיכולוג ידוע בשם מלוצ'י. אין תפיסה של זמן עליו מושתתת התפיסה של סיפור החיים. אתן לכם מספר דוגמאות. למה את מקווה בעתיד? מה? אני לא מקווה כלום. אני לא יודעת מדוע הרופאים עושים כל דבר בשביל להאריך חיים, ואני חושבת שזה שטויות. סוף השיחה. או, ספרי לי את סיפור חייך. אין הרבה מה לספר, ניתק הכל. למה את מקווה בעתיד? כלום, נגמר העתיד. אם הייתה לך אפשרות לספר את סיפור חייך, איך היית קוראת לפרקים? ריק, ריק. כל החיים, כל החיים. שוב, אין סיפור. וסרבנות הדיבור מתעצמת. תוכל לומר לי מהו הדבר החשוב שלמדת בחייך? אני לא מעוניין, לא מעוניין. רק דבר אחד, לא יכול להגיד לך. והסיבה לכך, מדוע לא יכול להגיד לך, מפי מרואיין אחר, המתבקש לספר את סיפור חייו. לא יודע, מה שקרה קרה בפני עצמו, אין לזה קשר אחד עם השני. ההתנערות מסיבה ומסובב, מהחיפוש המצופה אחרי משמעות, ומהרצון והצורך לתקשר ולספר, הם עדות לקיומו של מרחב אנושי אחר, נטול זמן ונעדר סמלים. מרחב שהמודעות המתסכלת לקיומו ולאי הבנתו, מעוררת אינטלקטואלים כפילוסוף הצרפתי ז'אן בודריה, לכנות את שוכניו הזקנים שיערים חברתיים, social residuals, או יצורים א-חברתיים. כלומר, הם בעצם לא קיימים מבחינתו. מרחבים מעין אלה היו הפרדס אליו ביקש זאב להיכנס, ואותו רצה לחשוף, אל מול הזרם וכנגד כל הסיכויים. והדברים האלה מוקדשים לרוח זו ולהמשכה של דרך זו. למרות ועל אף ממסדי הידע המתבצרים לא אחת במגדלי שן של אוטיזם מחשבתי. תודה.